כן, מאזין ראשון. היי זהבי, שלום לך, זה מדבר מושון. שלום לך מושון. כן, הייתי רוצה לדבר על הבעיית של הסודנים בישראל. כן, בבקשה. הנקודה שכאילו הרבה אנשים לא רואים את זה. תראה, זה נכון שצועקים, צריכים אותם לזרוק ולהכניס אותם בתוך הגטאות, הכל. עכשיו אני רוצה להגיד לך שהם, דווקא אני רואה שבתוך הקהילה זאת אומרת של ההומו הלסבית, הם הפעילים בהחלט, ואני חושב שצריכים להשאיר אותם בארץ. לא, תרשה לי רק להבין את מה שאתה אומר. אתה חבר בקהילה ההומו-לסבית? כן, ואתה אומר ואני אומר שהם אנשים נהדרים ונותנים, תאמין לי, אחלה תרומה. תרומה מה? תרומה מבחינה מינית או חברתית? תרומה מינית מצוינת וצריכים להשאיר אותם, כי הם, אני רוצה להגיד לך שהם מוכשרים בעניין. אתה אומר, תן לי להבין, אתה מדבר על בעיה אומנית כללית, או אתה מדבר על בעיה מינית, לא אומנית, שאתה אומר שסוף סוף... אני לא מדבר על אומנית, שאני אומר סוף סוף... לא, שאני אומר שסוף סוף הגיעו גברים למדינת ישראל. למדינת ישראל, שסוף סוף זה עומד להם טוב, ולכן אני בעד שישאירו אותם. האם האגדות על המבנה הקשיח, המאורח... יש להם את זה, זהבי, יש להם את זה. זאת אומרת, אתה אומר את זה מידע אישי. כמובן, הם מצוינים ואין כמוהם, ואני מבקש שישאירו אותם בבקשה. זאת אומרת... לא לפנות אותם, כי אתה מבין, אצל הגברים הישראלים לא עומד. אז אולי להעיף את הגברים הישראלים מהארץ ולהשאיר את הסודנים. כן, אבל זה לא יקרה, כי למה? כי בתוך... תגיד, יצא לך עם מישהו מהם, חוץ ממין מזדמן גם זוגיות מעבר? כלומר, לגור איתו שבוע, לראות מה הוא חושב, מה הוא חולם... לאכול איתו ארוחת ערב לאור נרות. למען האמת, אני אגיד לך את האמת, הם לא כל כך בתחום של הדיבורים המוכשרים. הם מוכשרים יותר... אז מה, אני לא מבין, אתה הולך לתחנה המרכזית הישנה, אתה רואה גבר נאה למראה בעל מבנה קשוח, מציע לו את מה שאתה מציע לו תמורת אי אלו שקלים. הטבות, נכון. ואתה לוקח אותו לביתך? תשמע, מה שהוא יודע לעשות, אני רוצה להגיד לך מה הוא כבר יכול לעשות? לשים אותך עליו ולסובב אותך כמו פרופלור? מה הוא עושה? מה זה? מה קרה לך, זהבי? תשמע, הם חיות רעות. בוא, אתה לא יודע מה יש להם שם. למה שלא תצלם את זה ותשלח את זה לנשיונל גיאוגרפיק? אני אגיד לך, אני מתבייש את זה לעשות, אבל אני רוצה להגיד לך, בשביל התקשרתי שאני בעד להשאיר, כי כולם צועקים שהם רעים וזה. אדוני, נתת לנו פרק מאלף על תרומתם של הסודנים לחיי המין של הקהילה. יפה מאוד. ואבי, אין כמוך. אין כמוך בן ציון סמוך. אוקיי, תודה רבה. יאללה, נשיקות. מה נשיקות? הלו, לך לסודני. איזה פתיחה, מאיפה הבאתם אותה? רק שנייה, תן לי להתרכז. היינו במשטרה, היינו פרקליטות עם בנייה בעייתית בבתי אולפנה, הוא סיבב לי עכשיו את כל המוח.